בואו נתחיל לאכול ארוחת צהריים. נתחיל. עכשיו אני שמה את ה... יש לי רגע, יש לי שניצולים קטנים וסלט. עכשיו אני הולכת לשים קטשופ ומיונז. אוקיי, סיימתי עם הקטשופ, כאילו. ואנחנו נבחר טעימה. ניתן... טעים, וואו. מה? וואו. אני רוצה לדבר איתך. עכשיו, אתם לא רואים את זה? וואו. מה, אתה כועס? אוקיי, עכשיו אפשר לנו את הסלט. הסלט כאילו ככה. זה הסלט. אז יאללה, נבחר בטעימה. אז יאללה. תראי, בדרך, בטח שאני מבינה אותך לימה. שאספתי אתכם, ואמרתם שאתם וואו. רעבים. מלא. אני שומעת כזאת. מה? זה באמת שטעים לי, ואני לא מצטערת שלא הלכנו. עכשיו נשתה קולה. תקשיבו, שניצלונים יצאו טעים. אני את השניצל. אפשר את הפירורים? וואו. את השניצל. אבל אפשר את הפירורים? אוקיי. מה שעכשיו רציתי להגיד לכם, נוכל עכשיו לטעום ביחד. זה נראה מגעיל אבל בסדר, בוא נטעם. מבחן דגמה. רגע. את בסדר? לא? לא מרגישים כלום ולא את הסלט. זה רגיל, כאילו. אני לא מרגישה כלום. מישהו את הקטשופ? ותבודד? בזה ראיתי ששמתי מיונז אבל בסדר. אוקיי. סלט טעים. וואו.